דיברתי עם המוכרת, לא מקבלים את הסטיק הזה, אני רואה שאתם מקבלים, והפלטלין הזה זה עבדה, כאילו זה היה בקופסה כזאת מלא מלא פלטלין, לא ידעו מה לעשות אותו, אז נעשו תוצאים קטנים ועשו מזה משחק כזה, מה יש במחנות. אז אני קיבלתי קופסה שצריך לזכות בה וצחיתי. וגם כן אמרו אולי יהיה את הכידורים הקטנים, אני מקווה שיהיה כל הקופסה או עד שתיים או יהיה את הכידורים. אני מקווה שיהיה לנו, אז נפתח, זה בשביל מתנה, מקום ראשון. במקום ראשון נקבל מדליה וגביר, וגם זה. אז כאילו אם יש לו ילדים אין לו, אז נותן לו משהו אחר לכדור הכיף הזה. אז בואו נפתח. שישי היה שחקן, הם היו משחקים מתוך הארבע. למה דווקא כדור הכיף נותן, זה לא משחק, משהו אחר לכאן. יאה, אוף, אבל לא קיבלתי הכל קל, אבל לא רק קיבלתי את השקעה. איזה קקועים, פרטי אחד כזה, אותו צבע. מה יש אותו צבע? בטח היה חבל הנקיש של זה. לא שאני, אבל יש פה צבעים אחרים, אני יודעת. הנה מכבי תל אביב. טוב, אז בואו נפתח. אני רואה משהו צהוב, אתם רואים? תגידו לי מה יהיה. תגידו לי. תגידו לי. מכבי חיפה בית"ר ירושלים. אני... חיפה הפסידה 2-0. אתם רואים משהו? רק משחק אחד היה, נכון? אתם רואים? תגידו לי מה יצא לי. תגידו לי. תגידו לי. מה יצא לי? מי זאת? אני לא מכירה את ה... יאללה, אבא, אני לא מי יודע מי זאת? קורנים בחוץ. באמת? מי זאת? מנסיכות אולי חפונזל? יש פה סטיקר? אמרתי שלא מקבלים מזה סטיקר. יש פה מי זאת? יכולים לקחת ככה? זה נדבק כזה ואז שלום. נחמד. אבל אני לא יודעת איך קוראים לה. טוב, מי שיודע קוראים לה, שיגיד לי, כי אני מאוד אשמח. הכושר זה קעקוע, קעקוע כזה, שלט כזה, ושמים מים כזה, ואז ככה, מדביקים, יש לי כל מיני, וגם קיבלתי קעקוע של זה, שאתה שם את החומר, זה ככה, ואחד שלי שיוצא, כי אני יודעת מה קרה את הקורקורים האלה. אבל יש לי שאלה מיניונים, יש מיניונים או לזה מיניונים? הנה מיניונים? זאת יש לי מיניונים. אני לא מיניונים. זה לא כלום, חשבתי שזה משהו יפו. טוב, בטח סתם בשביל היום, אני כבר חוזרת. היה לי קבלה, כתוב שם מיניונים. זה הביתה קנו את זה, וירד הצבע. מעניין. לא יודעת מה קרה פה, היה אמור מיניונים, כתוב לי שם. אז לא משנה, גם זה טוב. יש לי כזה מיני שטיק. אני חייכן, אני חייכן. חייכן אומרת ביי, ביי.